של יוסף איך קוראים לו? יוסף ומי? לא, מה זה, מהטלוויזיה? לא. זה מה? לא. את מי עוד הורדת? יובל שפיר. גאל, אמרתי כבר. את דוד גל, משהו כזה. עוד פעם את המשה, איך קוראים לו? מי זה משה? משה בלטה. מה זה, הצגה? משה בלטה? איזה מם שין רווח בית למד תת ה'. מי זה בכלל? את לא מכירה אותו? נשמע לי ממש מוכר. בעיקר חלק של הבלטה. למה שמים בשם את האינטליגנציה שלו? איזה שם זה. זה עבודה של ההורים. לפי המקצוע. אתה מקלקל את התמונה עכשיו עם הגר עם החור. זה פשוט נורא. נעשה על זה פוטושופ אחר כך.